ישבתם אלינו, והנה שתי הקבוצות עושות את דרכן מחדר ההלבשה בסיבוב הראשון בפתח תקווה. ניצחה מכבי פתח תקווה 2-0. זה מצב גדול למכבי פתח תקווה, זה הולך לאחור לידני, אבל אנטוני מרחיק. איך אתה יכול לכעוס עליו בכלל, על אימבום שלחץ כל כך טוב וחטף כל כך טוב? עכשיו ההזדמנות הגדולה, אין שריקה, אין שריקה, עם הפועל חיפה מגישה, לא יאמן, לא יאמן. ממצב ודאי לשער עבור מכבי פתח תקווה. מה קורה? הפועל חיפה כובשת. בוא נראה. הנה השאיטה קדימה, האם זו עבירה? האם זו עבירה של אושבול? אבל תראה את אימבום. לא אימבום, סליחה, תראה את... תורג'מן מבשל לאושבול. האם כאן יש עבירה על דיניז? לא חושב. שם לו רגל? תראה את דלוריאן, אבל יכול להחליט את הכדור, מה אתה מתבלבל? קלינגר משוכנע שיש עבירה, לדעתי עבר לא התערב. מה אתה אומר? קשה לראות, לא, אני לא נראה שאני מפני שהיה פאול. אבל תראה את בלוריאן, תראה את הכדור, כדור פשוט, תרחיק את הכדור מקו השער. עבר, בודק, השער, כנראה חוקי. אני לא רואה פה יתרון של הפועל חיפה בכלל. לא, המשחק מאוזן לחלוטין. שתי הקבוצות לא מטיבות לשחק. והנה עכשיו כדור מעולה קדימה לידני שעובר את השוער ועושה שוויון 1-1. הצדק יוצא לאור. מכבי פתח תקווה הייתה ראויה לשוויון, ואיזו סיומת מופלאה של הדני. איזה מהלך כדורגל נהדר. 1-1. כדור עומק מעולה, מי זה אינדי? וואו, איזו מסירה של אינדי. אבל דני, אתה יודע מה המצב הזה להבקיע שער? זה לא פשוט, זה קשה מאוד. הוא מצליח לסובב את הכדור בצורה חכמה מאוד, בפינה רחוקה ופנימה. רגל שמאל, ואינדי עם כדור נהדר, פשוט בישול אדיר, וגם הדני מהטובים שבטובים בשחקני מכבי פתח תקווה השנה, אולי הטוב שבהם. ואנחנו בתוך הדקה האחרונה לפני תוספת הזמן. אני עושה פה איזה שתי דקות לארצית הזאת. אימבום, רואה את בנדה, זה מגיע לבנדה, זו ההזדמנות למהפך. בנדה בועט את הכדור על לויטה. ואיזה כדור אימברון מחלק. בעט הכדור הזה בדיוק למרכז השער לידיים של לויטה. שלוש דקות בתוך המחצית השנייה. כרגע המגמה של המחצית הראשונה נשארת. הנה בנדה. זה מצב מסוכן. בנדה בתוך הרחבה. בנדה מייצר בעיטה את השער! למק בנדה! הופך את הקערה על פיה! 2-1 מכבי פתח תקווה. הייתה מוקדם יותר, או לא בשער, הייתה מוקדם יותר. בשער הנה, זה הרגע. כן, בשער שכבשה קודם כל הפועל חיפה כאן. האם יש עבירה? בכלל לא. בכלל לא. שער מדהים. הייתה ביתה לפינה רחוקה. איזה שער מדהים. איזה שער. דור מלול זורק את עצמו בקלות. בנדה עם ביצוע אדיר. איזה שער. איזה פלנקה הוא נותן פה, תראה איזה פלנקה, תראה. פה, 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 פה. נפלא. אף שוער לא יכול לקחת כדור כזה. נפלא. נפלא. למק בנדה. הנה הכדור עולה לברוש של אושבולט. ינקו יוצא, טעות קשה, והנה העונש! 2-2! והשער הזה כתוב כל כולו על שמו של אריק ינקו, שמסדר לממן שער קל. ראית טעות של שוער, איפה יצא? מה תגיד, שלמה? מה? חנן ממה, אני עם הכדור המדויק הזה, כמובן, לא לפני שהוא מודה מעומק הלב לאריק ינקו. סרדה לדור מלול, והנה ממה. רואה את התנועה של מלול, שמצליח להוציא את הרוחב, ומגיע תורג'מן! מעל השער! אבל ראית את מה מצב שחק? מצב טוב לפועל חיפה היה פה להבקיע את השער. יכול לוותר על הכדור תורג'מן, היו שם עוד חבר'ה לידו, פנויים יותר. ועכשיו זה יכול להפוך למתפרצת מן הצד השני, ירד בר, שולח את ניקול אסקו. ואבא לפניו. 5 דקות מאחורינו, ולייבה... שורק. שורק לסיום. 2-2, כולם...